שלום לכולם. שלום. ברשות ידידי הרב יהושע, ברשותכם הרבנים, קהל קדוש, להקדים ולומר שכשעמיחי דיבר איתי על הכנס, אמרתי לו, למה זה חשוב? אמר לי, כי באמת הרבה בעיות שאנחנו מתעסקים איתן ביום יום, הן בעיות נפש לפני שהן בעיות אחרות. אחד הדברים שאנחנו מתעסקים איתם, לצערנו, זה תחום של הטרדות מיניות בידי אנשים עם עוצמות וכוח. אז אמר לי חבר שממש מתמקצע בזה, שזה לא... זה לא יצר הרע, זה הפרעה נפשית. זה הפרעה נפשית שמתבטאת גם בשליטה, בכוחנות, בדורסנות, ובהפרעות נפשיות צריך לדעת שצריך לטפל כמו הפרעה ולא שיחת חיזוק ושיחת מוסר וכן על זה הדרך. ובאמת צריך לדעת שנפש היא מורכבת לא פחות מגוף. זה נשמע כמו חידוש, אבל זה כתוב שהגוף הוא הרי לבוש לנשמה. אור ובשר תלבישני ובעצמות וגידים תשוחחני. ואם הגוף הוא כל כך פלאי, מורכב, פלא אינסופי ומדויק ומתואם ועד לפרטי פרטים, אז כך גם הנשמה, כך גם הנפש, כך גם הרוח. גם שם זה מבנה, זה בנוי. הגוף, אתה יכול לראות את המבנה שלו ואתה יודע איך זה בנוי. אבל נפש, אתה לא רואה אותה, היא, איך היה אומר הרב ציודה, אבסטרקטית, מופשטת, אוורירית, נראית לך גמישה, אבל לא, גם בנפש יש חוקיות ויש מבנה. ויש תהליכים, אם לומדים אותה, אז, אז אפשר גם לרפות אותה כמו שאפשר לרפא גוף. כן, כאשר גוף נפצע, יד נשברת, אז יש ריפוי. אפשר לרפא, אפשר לרפא עצם, עצם שנשברת. אפשר לרפא פצע, אפשר לרפא גם דברים קשים בגוף, אפילו שלפעמים זה נראה אבוד. אם מכירים את הכללים של הנפש, אפשר לרפא גם נפש שבורה ונפש מרוסקת. ואנשים שהיו אובדניים, וכאן אני רוצה לספר שני דברים. קודם כל, כשאני זכיתי לגדול אצל הרב אליהו, אז ראיתי איך רב יכול לקחת אדם שהיה אובדני, ולחזק אותו, ולאמץ אותו, ולהוציא אותה ממוות לחיים, מצורת חיים של מוות לצורת חיים של אדם רוצה, שמח. אפשר לרפא, אפשר לרפא, וזה דבר שאני אומר כעת, הוא חרב פיפיות. כי מצד אחד, רב צריך לדעת שיש אנשי מקצוע, ויש דברים שאתה לא יכול לרפא, וצריך תרופות, או צריך דברים אחרים. מצד שני צריך לדעת שיש דברים שאתה כן יכול לרפא. או אתה יכול לכל הפחות לתת את העזרה הראשונה. ולקחת את הבן אדם ולהוציא אותו פשוט ממוות לחיים. מחוסר אמונה בעצמו לאמונה גדולה בעצמו. ממצב שבו אדם מאשים את עצמו ודיכאוני, למצב שהוא מסיר אשמה מעצמו. אפשר לטפל במחלות נפש. אפשר לרפא מחלות נפש. לא כל ריפוי של מחלות נפש הוא דווקא בתרופה. לפעמים אפשר לרפא שכשעושים סדר בנפש של הבן אדם, באמצעות שיחות, אפשר לרפא. אני ראיתי במו עיניי, ואני מניח שגם אתם הרבנים ראיתם במו עיניכם, איך אנשים שהיו במקום אובדני, שפוגעים בעצמם,
שמאשימים את עצמם באמצעות שיחות, לא באמצעות כדורים, לא באמצעות שום דבר כימי. מרפים אותם ומצליחים להחזיר אותם למקום בריא. זה, הכלים של טיפול בנפש זה לא בסכין. הטיפול של, הטיפול של, של נפש זה באמצעות, נקרא לזה סכין רוחנית אולי. להגיד זה רע, זה טוב, זה תזרוק, זה, זה תאמץ. תרגילים נפשיים. ויש גם מקרים שצריך טיפול, טיפול כימי, טיפול כדור כזה או כדור אחר. אני לא יודע מה דעת הנוכחים במקום, אבל אני לא מכיר את, את הפטנט שהוא מחליף רטלין. עוד לא מכיר אותו, אבל אני יודע שזה חומר כימי שיכול להציל חיים לאנשים. יכול להציל חיים של תלמידים מבית הספר, חומר כימי. אם יש למישהו פטנט אחר, אני מניח שיכול להרוויח על זה מיליון דולר או יותר. אבל, אבל, אבל יש לפעמים דברים שצריכים טיפול כימי. ויש דברים שאפשר לטפל אותם באמצעות של שיחות נפש, ופשוט להציל אנשים. פשוט להציל אנשים. אז, אז לא לכל אחד יש את הכישרון. וצריך לדעת לפעמים, צריך לפנות לאיש מקצוע. אבל צריך לדעת שלחלק גדול מהדברים יש אפשרות לטפל. ולחזק, וזה ממש כמו, כמו שאמרנו קודם, אור ובשר תלבישני ובעצמות יגידים תשוחחני, זה כמו בגוף ככה בנפש. כמו שכותב פתח אליהו, שזה הכל מקביל אחד לשני, ואנחנו ביום יום של הרי הקדוש הזה בכלל, שמדבר על התחום הזה, יש, הנושא הזה נושא בריפוי. ולפעמים הסכנה במחלת נפש היא הרבה יותר גדולה ממחלות גוף. כי מחלת נפש היא לא ניכרת. אתה רואה אדם שיש לו בעיה נפשית, הוא יכול להיות, יכול להיות רב, יכול להיות מנהל, יכול להיות חבר כנסת, יכול להיות שר, הוא יכול להיות קצין במשטרה, יכול להיות... מחלת נפש היא לא בהכרח דבר שמתבטא בכך שאדם קורע את החולצות שלו, את החולצה ואת הבגדים שלו. מחלת נפש יכולה להיות גם במצב שאדם נראה ומתפקד כמו... כמו איש חכם וכו', ויש לו הפרעה נפשית. ויש לו הפרעה נפשית, וההפרעה הזאת היא מנהלת אותו. היא שואלת את הלב. עכשיו טיפה עם הרב יהושע, בטיפול באיזה רב, שהיה לנו חשד שמדובר בקאט, ובראש קאט. ודיברנו עם... רחל ליכטנשטיין, שהיא מנהלת המרכז לנפגעי כתות, ושאלנו אותה, האם יש תרופה, לא למי שהיה בקאט, אלא למי שהוא ראש קאט. והיא סיפרה, אתה זוכר? שהיא אמרה, בעולם לא מכירים אדם שהיה ראש קאט והתרפא. לא, יכול להיות שיש ריפוי. לא, לא מוכר. מה? סוג, אני לא יודע... סליחה שאני לא מכיר את השמות של הדברים האלה, אבל זה מבחינתנו הפרעה נפשית. והאדם הזה יכול להיות מאוד חכם ומאוד פיקח ומאוד מוכשר ומאוד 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 ומאוד, ובסוף זה פועל בצורה כזאת. אני לא רוצה להזכיר שמות, אבל כמה פעמים שהיה לנו בעיות, התייעצנו עם אנשים שזה התחום שלהם, אמרו לי, זה אנחנו יכולים לתאר לך, לספר לך מה הבאדם הזה עוד עשה ועוד יעשה, כי זה תבנית ידועה. כמו שכשאתה הולך לנתח יד של מישהו, אז הרופא יודע, כשהוא הולך לנתח את היד, מה הוא ימצא אחרי שהוא יחתוך את האור, נכון? הוא יודע איזה עצם נמצאת פה, איזה עצם נמצאת שם, ואיפה נמצא האור, רק איפה נמצא וריד, וכן על זה הדרך, הוא יודע איך המבנה, כשהוא פותח לב, הוא יודע איך זה ייראה. זה מבנה ידוע של 7.5 מיליארד אנשים בעולם. גם בנפש זה מבנים ידועים. כשאתה פוגש מחלה מסוימת, גם אם אתה פוגש רק חלק ממנה, אתה כבר יודע איך זה אמור להיראות, איך היא אמורה להיראות בהמשך הדרך. ואם יש לזה תרופה, אז גם אתה יודע איך לרפא אותה. ואתה גם יודע איך להיזהר ממנה. אתה גם יודע מה עתיד להיות חכם, בחינת חכם עדיף מנביא.
בקיצור, נפש זה תורה גדולה. זה תורה גדולה, והיא תורה ש... אני חושב שאנחנו מתעסקים איתה הרבה פעמים ולא יודעים. אני לא יודע אם השאלות שמגיעות לרב, הן ברובם שאלות של, שאלות של בשר וחלב, והלכות, או שאלות של, שמקורם בתחום הנפש. אני חושב שזה לפחות חצי-חצי. וכשהיינו אצל הרב עליו השלום, ראינו, למדנו שהוא מבין גם בזה. והרבה פעמים שאנחנו היינו רואים אותו מתייחס לאנשים, היינו עומדים תמהים לצורת היחס, לצורת ההקשבה, לצורת ההבנה, דברים שאנחנו היינו, אני, אולי בתור בחור, הייתי זורק אותו מכל המדרגות. הרב היה יודע להתייחס, יודע להקשיב, יודע לתת כבוד, יודע לרחם, וגם לתת פתרון. גם לתת פתרון וגם לדעת איך לטפל בנושא הזה. אז אני מאוד רוצה לברך ולחזק את מה שאתם עושים, מה שאתם יושבים כאן. ברור שבכנס אחד אף אחד לא הופך להיות פסיכיאטר ולא פסיכולוג, אבל הידע של הדברים האלה הוא הכרחי. הידע הוא הכרחי כי כשאנחנו נפגשים בדבר כזה, נפגשים במופעות נפשית, אנחנו צריכים לדעת למי להפנות. כשאנחנו נפגשים בדברים האלה, כשהם ברמה קטנה, אפשר לרפות אותם. אפשר לרפא אותם. אני אספר לכם איזושהי חוויה שהייתה לי, שוב בעקבות מה שראיתי אצל הרב. פעם אחת הגיע אליי מישהו מצפת, הוא היה אברך ליטאי כבד, אשתו הייתה חבדניקית כבדה. אז זה לא מפליא אולי התוצאה, הייתה להם בת מאוד מוכשרת, בת 16-17, פנתה אליי כמה פעמים בשאלות, וכשהייתה בת 17, יום אחד אבא שלה מגיע אליי, כולו בהיסטריה, הבת שלי נמצאת במחלקה פסיכיאטרית, סגורה, לא אוכלת 3 ימים, שמעתי שהייתה באה אליך בשאלות, אולי תעזור לי, בת מוכשרת, פתאום. מחלקה סגורה. אמרתי לו, טוב, אני אגש. הלכתי למחלקה הפסיכיאטרית הסגורה, אמרו לי, תיזהר, זה מסוכן להיכנס. אמרתי, תשגיחו עליי אחרי הווילון. וב3-4 שיחות, היא יצאה מהמחלקה הסגורה, יצאה מבית החולים, וכל פעם שאני פוגש אותו, הוא מספר לי על ההצלחות שלהם. היום מנהלת בית ספר ברוסיה, בית ספר יהודי. שאלה אותי המנהלת שם, מה עשית? תספר לי. סיפרת לה מה שלמדתי מאבא עליו השלום. ושכל רב יודע למעשה. את המושג שנשמה שנתת בי תאוריי. ומהמקום שבו אתה מדבר לבן אדם, משם הוא עונה לך. אם אנחנו מכירים שהנפש של האדם היא כמו בצל, שכבות שכבות, וגם כשיש איזושהי קליפה בחוץ רקובה, בפנים יש נשמה טהורה שהיא לא רקובה, ואתה כבן אדם, כשפונה אליו, אתה פונה אל המקום הזה, הפנימי. אתה מדבר אליו מהמקום הכי פנימי שלך, אל המקום הכי פנימי שלו, אתה יכול לייצר תקשורת בינו. אם תפנה אליו מהמקום הפגוע שלו, אז הוא יפנה לך מהמקום הפגוע שלו. הוא יפנה לך, הוא ידבר לך כמו שמשוגע מתנהל. כשאתה מדבר אליו מהמקום הפנימי שלך, למקום הפנימי שלו, למקום הטהור שלו, אז משם הוא עונה לך. ומשם אתה מנהל תקשורת איתו. ואנשים מסתכלו מסביבך, אומרים, איך אתה מתקשר עם המשוגע הזה? והוא לא באמת לא משוגע. כי במקום שעליו אתה מדבר, הוא שם בריא. וכשאתה יוצר את המקום, את מקום העמידה, זאת אומרת, המשענת של החיים, נשענת על המקום הבריא, אתה יוצר לו, אתה אומר לו, חביבי, אל תשען על המקום הפגוע, תשען על המקום הבריא.
יש לך בנפש מקום כזה, מקום כזה. בוא נדבר על המקום, בוא נייצר שיח מהמקום הבריא. אז הוא מזהה את עצמו במקום, הוא יודע, אני פה, נכון, היד שלי פצועה, אבל אני לא היד שלי. אני זה אני. מהמקום הזה, אתה יוצר שיח, הוא פתאום יוצא מאפלה לאורה. מאפלה לאורה, ובלי תרופות ובלי שום אמצעים אחרים, הוא יצא. אז אני מזהיר ואומר, זה לא תמיד זה עובד, ולא בכל מקרה זה יכול לפעול. יש מקרים שזה הרבה יותר מסובך ומורכב מאשר המקרה הזה. אבל כמו המקרה הזה, כבר נפגשתי ברבים אחרים. רק שזה זה, זה, זה אירוע קיצוני, אם סתתה לכם אירוע קיצוני. אנחנו אמונים על הפנייה ישר לנשמה. גם כשאתה מדבר עם אדם הפושע הגדול ביותר, ואתה רוצה לחזק אותו, אתה מתייחס אל הנשמה שלו. אתה מדבר אליו מאותה נקודת זכות שרבי נחמן מדבר עליה. כשמשה רבנו פונה לעם ישראל במתת שערי תומה, הוא לא יכול לדבר עליהם מהמקום המקולקל שלהם, מהמקום, מהנשמה, מזכות אבות שלהם. כשאתה מדבר עליהם משם, אתה יכול משם לאמץ אותם ולחזק אותם ולשחרר אותם מהמתת שערי תומה שלהם. אז באותה צורה שזה עובד אצל משה רבנו מול ממתת שערי תומה של עם ישראל, ובאותו מקום זה עובד שאתה מדבר עם אדם שיש לו איזו פגיעה נפשית, זה משהו שבלבלו לו, שההורים שלו לא התנהגו בצורה נכונה, שירבבו אותו, שאולי פגיעה מינית. מהמקום הזה אתה לא פוגע, לא נוגע במקום, אתה נוגע במקום המתוקן. כשאתה נוגע במקום המתוקן אתה יכול להוציא אותו. אתה גם יכול להוציא אדם ממקום, באותה שיטה, מאדם שנמצא בפשע. אדם שנמצא בפשע גם כן יש לו את המקום המקולקל ואת המקום המתוקן. אם אתה ניגש למקום הפנימי המתוקן, אתה יכול משם לחזק את המקום הפנימי, הנשמה הטהורה, ומשם להגיע לאותו מקום מקולקל, ולתקן אותו. זה נכון, גם בזה, בשלושת המישור, גם באדם שבפשע, גם באדם שהוא בעל תשובה, וגם באדם שהוא פגוע נפש, זה פועל באותה שיטה. אבל שוב אני אומר, זה צריך הרבה מאוד זהירות, כמו שלא תיתן לאדם שלא מבין לעשות ניתוח, ולחבר עצם שבורה, כך לא כל אחד יכול לטפל בנפש, שהיא לא פחות מורכבת ואולי הרבה יותר מאשר גוף. אבל יש תחומים שאנחנו בהם כן יכולים לטפל. אקמול לא צריך רופא מנתח, ויש דברים שאנחנו כן יכולים לטפל בהם, וזה חלק גדול מתפקידנו. אז אני רוצה לברך את יוזמת הכנס, את אתכם הרבנים והרבניות, שאחרי שיכולו לזכה אתכם, שתצליחו להביא רפואה, בריאות ורפואה לעולם, אמן ואמן.